טוב. אז אנחנו מדברים כבר כמה שיעורים על הנושא הזה של מוסיפים טומאה על טומאתו. הבניין האב של זה, למדנו את זה מהפרשה של פרעו. הקדוש ברוך הוא אומר, כי אני הכבדתי את ליבו. ועל זה אמר רבי יוחנן, מכאן פתחון פה למינים. כופרים אומרים, הוא היה מוכרח על החטא, אדם שעושה חטאים, משמיים ככה נגזר, מה רוצים מהבן אדם? אמר לו רבי שמעון בן לקיש, שיסתם פיהם של המינים. מכיוון שכתוב, אם להליצים הוא יליץ. הבעל יתאמה פותחים לו. אדם שרוצה להליץ, אדם שרוצה לעשות שטויות, אז אם להליצים, הוא יליץ, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה רוצה? בבקשה. פותחים לו את הפתח. שהקדוש ברוך הוא מטרה בו באדם פעם ראשונה, שנייה ושלישית, כל אחד מאיתנו, כשהוא עושה דבר שהוא הולך בדרך לא נכונה, אז הוא מרגיש את ה... בתוך עצמו הוא מרגיש את המניעה. אנחנו לא... לא קל לנו לעשות חטאים פעם ראשונה. לעשות שטויות, זה לא קל לנו. אבל פעם ראשונה, שנייה, שלישית, אבל אחר כך זה עובר. ההרגשה הלא נעימה עוברת, וזה נהיה חלק מהבן אדם. שהקדוש ברוך הוא מטרה בו באדם פעם ראשונה, שנייה ושלישית, ואינו חוזר בו, הוא נועל את ליבו מן התשובה. האדם מגיע למצב שהוא ננעל. וכבר הוא רוצה, גם הוא מבין שהוא עושה משהו לא בסדר. הוא מבין, הוא יודע. אבל הוא מרגיש נעול, קשה לו לשנות עצמו. זה מה שקרה פה, אתה התחלת, פתחת מהלך, פתחת דרך חדשה, עכשיו אתה הולך בדרך הזאת, בדרך שהיא מקבילה לדרך הישר. האלוקים עשה את האדם ישר. הם החישבו חשבונות רבים, אתה הולך בדרך שפתחת לעצמך. עכשיו אתה נאבד, אבל אתה נאבד כי אתה גרמת את זה לעצמך. אף כך פרעו הרשע, כיוון ששיגר הקדוש ברוך הוא חמש פעמים, ולא ישגח על דבריו. משה רבינו עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, חמש מכות ראשונות פרעו יכביד את ליבו, לא הקדוש ברוך הוא יכביד את ליבו. הוא יכביד את ליבו, רואים את זה בתורה. פרעו הכביד את ליבו, לא רצה לשמוע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הקשית עורפך והכבדת את ליבך, הרי אני מוסיף לך טומאה על טומאתך. וזה מה שקורה התהליך. טומאה על הטומאה. האדם מקבל בונוסים של טומאה. וביארנו בזה, שיש בעצם שני דברים. יש כשאדם עושה עבירה, אז קודם כל הוא בולע לתוך עצמו חלקים לא טובים, הוא עשה דברים לא טובים, למשל אדם אכל משהו לא כשר, או אדם יש לו ממון שהוא לא כשר, והוא קנה עם זה אוכל, ונגיד, ואכל את זה. ברגע שהוא סופג את הדבר הזה לתוך עצמו, היום חלק מהגוף שלו, הגוף שלו עיכל את המזון הזה, המזון הזה הפך להיות חלק מהאדם עצמו. האדם הזה הוא ספוג בטומאה. חלק מהגוף שלו זה חתיכת טומאה. אחר כך הגוף הזה שהוא גוף תמה, קשה לו לקיים מצוות. זה בעיה. זה בעיה. הגוף תמה, זה נקרא, הוא תובל ושרץ בידו. הוא רוצה לטבול, נכנס למקווה. אבל הוא מחזיק את השרץ. השרץ מתמה אותו כל הזמן. הגוף שלו, הוא בלה חתיכת טומאה. הוא חתיכת, חלק מה-DNA שלו. זה כבר חלקים לא טובים. קשה לעבוד עם זה. ומכאן כל אחד יכול להרגיש את הכבדות בתוך עצמנו, כן? אנחנו כבר לפעמים רוצים כבר לעשות משהו טוב, רוצים לעשות לכת בדרך הישר. זה קשה לנו. אנחנו מרגישים שזה קשה. ההתנגדות היא מגיעה מבפנים, לא איזה משהו מבחוץ שמפתה אותנו. קשה לנו לשנות הרגלים. אז בפנימיות של הדברים צריך לדעת את זה. זה חלק, זה התורה הקדושה אומרת לנו. הרי אני מוסיף לו טומאה על טומאתו. הוא בלה טומאה, זה חלק ממנו, ועל זה הוא מקבל עוד בונוס. עם הטומאה הוא מקבל את התוספת טומאה. תוספת טומאה זה עוד חלק, כמו שמדרך הטוב זה להיטיב, אז מדרך הרע זה להרשיע. ברגע שהאדם הופך להיות לחלקים לא טובים בתוך עצמו, אז חוץ ממה שהוא לא טוב, מתפתח בו רצון גם להיות לא טוב. ואז הוא מתמודד עם בודי קשה, וחוץ מזה עם רצונות קשים. והוא שבוי בתוך הרצונות האלה. הרי אני מוסיף טומאה על טומאתו, ולפעמים
הטומאה הבסיסית של העבירה היא בטלה ביחס לכמה רצון להרשיע הוא קיבל. הרצון, המאבק הגדול של האדם זה עם הרצון להרשיע הלאה והלאה. הוא מרגיש זה חלק ממנו. כל אחד יכול להרגיש בעצמו שיש לנו דברים, כל אחד עם העולם הקטן שלו, אבל כל אחד יבדוק בתוך עצמו, יראה שיש דברים שהוא יודע שהם לא טובים, והוא מרגיש, אני לא מסוגל לשנות את זה. בשביל לשנות את זה צריכים להרוג אותי. אני לא יכול, זה חלק ממני, זה אני, זה אני, זה אני. ועל זה אומר לו בורא עולם, תשמע, אני עשיתי את האדם ישר, האלוקים עשה את האדם ישר. שלמה המלך אומר, זה לא אתה, זה לא אתה. אלוקים עשה את האדם ישר. הם חישבו חשבונות רבים. אתה נכנסת ליר... לקחת את עצמך לדרך לא טובה, והפכת את זה לחלק מעצמך. אבל זה לא אתה ממש, זה נהיה אתה. אתה צריך להוציא את זה, צריך לה... אבל זה כבר קשה. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לפרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. מה זה הכבדתי את ליבו? מה הוא הכבדתי? מה זה לשון הכבדתי? שעשה הקדוש ברוך הוא את ליבו ככבד הזה שהיא מתבשלת שנייה והרטסיס נכנס בתוכה. כבד בשונה מחלקי הבשר האחרים שככל שמבשלים אותם יותר ויותר מתפוררים. כבד מבישול ועוד בישול ועוד בישול הוא מתקשה והולך. הכבדתי את ליבו. כך נעשה ליבו של פרעה ככבד הזה. ולא היה מקבל דבריו של הקדוש ברוך הוא. הכבדתי את ליבו. חמש פעמים הקדוש ברוך הוא מטרה בו, תשמע, אם לא תעשה יקרה ככה, וקורה, והוא מכביד את ליבו, ועוד הפעם, ועוד הפעם. הוא הפך את הלב שלו מלב, מבשר של לב לבשר של כבד. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, הכבד, הלב שלו נהיה כמו כבד, שמבושל חמש פעמים. קשה כבר, כבר קשה, זה מתפקד כמו כבד, לא מתפקד כמו לב. מכאן והלאה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, זהו. הוא כבר, גם אם הוא רוצה, הוא כבר לא יכול להגיד אחרת. הכבדתי את ליבו. אנחנו מוצאים את המנגנון הזה בצורה חריפה מאוד, בפרשת בחוקותיי. התורה אומרת, אם בחוקותיי תלכו, מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותה, ונתתי גשמיכם בעיתה, וכו' וכו'. יש פסוקים של ברכה על מי שהולך בחוקות של הקדוש ברוך הוא. מה זה ללכת בחוקותיי? אם בחוקותיי תלכו. אז רש"י מביא שם את דברי חז"ל. אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. לא מדובר פה על אם בחוקותיי תלכו תקיימו מצוות, זה ודאי. זה לא מספיק. אם גם כן תהיו עמלים בתורה, אם תהיו עמלים בתורה, יש ללמוד תורה, יש לקבוע עיתים לתורה, ויש להיות עמל בתורה. זה לא תלוי כל כך כמה שעות עושים את זה, אלא כשעושים את זה, להיכנס בזה עם כל הכוח, להיות עמל בתורה. זה אם בחוקותיי תלך. ואם לא תשמעו לי, מתחיל עכשיו הצד השני. אומר רש"י, לא תשמעו לי מה? לא לקיים מצוות? לא. להיות עמלים בתורה. הוא שומר מצוות. דתי, זקן ארוך. שומר שבת, הכל בסדר. אבל הוא לא עמל בתורה. ואם לא תשמעו לי להיות עמלים בתורה, אומר רש"י, ואם בחוקותיי תמאסו, אם לא תשמעו לי, ואם בחוקותיי תמאסו, כבר למאוס. אומר רש"י, מה זה למאוס בחוקותיי תמאסו? השלב הבא אחרי אם לא תשמעו לי, אז יש בחוקותיי תמאסו. מה זה תמאסו? מואס באחרים העושים. הוא רואה מישהו שעושה את זה, הוא אומר, לא שווה. מואס בזה. ואם את משפטיי תגאל נפשכם, פה כבר מגיע מה שהביטוי שאומרים בעברית, גועל נפש. אם ואם את משפטיי תגאל נפשכם, אומר רש"י, שונא את החכמים. עוד שלב, כבר את החכמים הוא גם שונא. הוא רואה אחד שלומד תורה, כבר שונא אותו. יש בהתחלה מואס בזה. יש כבר מצב שהוא נהיה כבר שונא את זה. לבלתי עשות את כל מצוותיי. אומר רש"י, מה זה לבלתי עשות? מונע האחרים מלעשות. כבר הוא לא יכול לסבול שמישהו עושה, והוא שונא אנשים שעושים, אז הוא רוצה לא לתת להם, לא, הוא מפריע לאנשים, לא נותן לאנשים לעמול בתורה. את כל מצוותיי, אומר רש"י, הוא כבר כופר שלא ציוויתים. אומר מצוות? זה לא הקדוש ברוך הוא אמר, זה המצאה של בן אדם. לא צריכים לקיים מצוות. להפרחם את בריתי, כופר בעיקר. זאת אומרת, הפסוק, ואם לא תשמעו לי, ואם בחוקותיי תמאסו, ואם במשפטיי ואם את משפטיי תגאל נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותיי,
להפריכם את בריתי, שבע דרגות, אחת אחרי השנייה. זה פסוק שבעצם מתאר את הדרדור של הבן אדם. אתה לא עמל בתורה, תדע לך, השלב הבא זה יהיה, אתה תמאס באלה שעמלים בתורה. אתה תהיה בשלב הזה ותמשיך עם זה, לא תעצור את עצמך, אתה תגיע למצב שאתה תהיה שונא את החכמים. אתה תמשיך בשלב הזה, אתה תפריע לאחרים גם להיות חכמים. אתה כבר לא יכול, אתה לא תיתן לאנשים אחרים לעשות את זה. השלב הבא אם תמשיך בזה, אתה כבר תרגיל כבר שתורה לא מן השמיים. המצוות זה לא, לא חייבים לחיי מצוות. זה שקר, אין מצוות. להפריכם את בריתי, השלב הבא, השלב השביעי יהיה, יהיה כופר בעיקר, אין אלוקים. אומר רש"י, הרי שבע עבירות הראשונה גורר את השנייה. זה גורר. תחשבו, בן אדם בסך הכל מה? לא עמל בתורה. אתה עולה על מגלשה, חביבי. בתחתית, בסוף, מגיעים למצב של כופר בעיקר. מי שאומר, בוא נראה שקצת יגזים, לא? בסך הכל בן אדם לא עמל בתורה, להגיע לכפירה בסוף. תצאו לרחוב, תראו מה שקורה. כל מי שנוסע עכשיו ברחוב, מאלה שהם אומרים, אין אלוקים, זה אנשים שאו הסבא שלהם, או הסבא רבא שלהם, כי הם מצוות. זה לא 2000 שנה שככה. זה חדש, זה מקרוב באו. איך הגיעו? מכאלה... כן. אני ראיתי עכשיו, הראו לי תמונה שאהרון ברק, הנשיא, נשיא בית המשפט העליון לשעבר. אז הנה יכולו תפילין, אז מראים תמונה בבית שלו. על הקיר יש תמונה, ציור של אחד עם זקן, עם כיפה ליטאית. זה כנראה סבא שלו, סבא רבא שלו. רגע, אם זה סבא שלו, מניחים לו תפילין. אז הוא מניחים לו תפילין של יד, ואז הוא מדבר, אומרים לו, אפסק. לפני תפילין של ראש, לא מדברים. לא יודע כלום. הוא לא יודע כלום. והוא בעצמו מספר שהוא כשהוא היה ילד, הוא כן היה דתי. הוא עוד היה דתי בתור ילד. לא יודע באיזה שלב הוא יפסיק עם זה. הוא לא יודע שלא מדברים עם תפילין של יד ותפילין של ראש. שמע ישראל, אומרים לו מילה מילה שיחזור. שמע ישראל. פרשה ראשונה להגיד בעל פה לא יודע. איך מגיעים לזה? איך? זה קצת קיצוני מדי. מה שרש"י אומר, מה שחז"ל אומרים, זה מה שקורה היום ברחוב. רואים יהודים שאיבדו את הכל. זה לא התחיל שם, זה נגמר שם. אבל איך זה מתחיל? זה מתחיל מדברים קטנים. הוא לומד תורה, הוא קובע עתים לתורה, הוא מקיים מצוות הכל. הוא לא עמל בתורה, אומר רש"י. אם בחוקותיי תלכו, זה להיות עמלים בתורה. ואם לא תשמעו לי, אומר רש"י, להיות עמלים בתורה. אז השלב הבא זה בחוקותיי תמאסו. אתה תמאס באלה שכן עושים את זה. ואחר כך את משפטיי תגאל נפשכם, אתה תשנא את אלה שעושים את זה. ואחר כך לבלתי עשות, אתה לא תיתן לאחרים לעשות. ואחר כך את כל מצוות, תגיד שגם אין מצוות, ובסוף כופר בעיקר. וזה תראו, כן? על הרצף הזה של פסוק, כן? של הפסוקים, של הפסוק הזה. על הרצף הזה, זה כלל ישראל היום. יש כאלה שלא לומדים תורה, ויש כאלה שמואסים באלה שלומדים תורה, ויש כאלה שמפריעים ללומדי תורה, ויש כאלה שכבר לא מספיק להם את זה, הם כבר שונאים את החכמים, ויש כאלה שאומרים שכבר אין מצוות, ויש כאלה שכבר אין אלוקים כבר. זה הרצף. אז זה לא איזה רש"י יגזים. זה אנחנו לא יכולים... אולי היה דורות, כן, שכולם שמרו תורה ומצוות, ואמרו, קצת מוגזם. אבל אנחנו בדור שלנו רואים את זה ברחוב. אבל איך מגיעים? זה קצת... מלא להיות עמל בתורה אפשר להגיע דבר כזה, הרי אני מוסיף תומה על תומתו. אתה פותח דרך... בהתחלה זה מאוד דומה ליהדות, זה היהדות, אבל זה מאוד... זה הכי קרוב שיש, זה כבר לא. אתה שינית משהו. שינית משהו, דע לך, הדרך הזאת היא לאט לאט היא תתרחק. בסוף מגיעים עד שאול תחתית. הרי אני מוסיף תומה על תומתו, אדם שלא יודע לעצור, לחזור בחזרה. יש מדרש, מדרש מזעזע, רש"י מביא חלק מהמדרש הזה. רש"י לא הביא את כל המדרש. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. למדרש הפריע, מה זה המילה ויקחו את דינה? מה, הייתה חבילה? מה זה ויקחו? מה זה חפץ? ויקחו. היא הייתה במאסר שמה. המצופה היה שברגע שפתחו לה את הדלת, היא הייתה צריכה לברוח חזרה הביתה ליעקב.
אבא יעקב, קודש קודשים. מה זה ויקחו את דינה? לקחו אותה. רבי יהודה אמר, גוררין בה ויוצאים. היו צריכים לגרור אותה, לקחת אותה. היא לא לבד עליך. דינה, בת של יעקב אבינו, באיזה בית קדוש היא גדלה. איפה לקחו אותה? כנענים, שכם בן חמור. יש משהו קיצוני יותר, כן? זה, עמי כנען זה הימים המשוקצים ביותר שיש. מה יש לדינה לחפש בכזה בית? מה, היא לא רצתה ללכת? אומר המדרש, מגוררים בה ויוצאים, ויקחו את דינה, יוצאו לקחת אותה. אמר אבונה, הנבעלת לערל קשה לפרוש. היא כבר התחתנה עם גוי, היא כבר נמצאת עם הגוי. כבר העבירה כבר נעשתה, באונס, לא ברצון, באונס, אבל זה נעשה, מציאות. לפעמים אדם הוא חושב שהוא עשה איזו עבירה בלי כוונה. לא, שום דבר, בלי כוונה. אין בלי כוונה. זה כבר חלק ממך. זה נכון, זה לא מזיד, זה לא להכעיס, זה לא בתאבון, זה באונס, זה נכון, אבל עשית את זה, עשית. אנחנו יודעים שיש לנו רוצח בשוגג. יש רוצח במזיד, דינו בסייף. יש רוצח בשוגג, גולה. גולה להרי מקלט. מה זה רוצח בשוגג? אם זה בשוגג, אז הוא לא רוצח. רוצח. אדם שבלי כוונה, רק מישהו אפשר לקרוא לו רוצח? כן, הוא רוצח. הוא רוצח. בשוגג, זה נכון. בלי כוונה. אבל הוא רוצח. האיש הזה כבר הרג מישהו. הרואה סוטה בקלקולה, הוא רואה סוטה שלקחו אותה לבית המקדש והשקו אותה את מי המרים, וראה איך שכל המים פוגעים בה. הוא ראה קידוש השם נורא, ראה, אין לנו עוד מצווה בתורה שיש כזה מנגנון ניסי שבודק האם הבן אדם חטא או לא חטא. בסוטה בקלקולה, כן, בעל שראה מה שראה ולוקח את אשתו לבית המקדש, והיא מוכנה להיבדק, ובודקים אותה, לוקחים ועושים איזשהו טקס שלם, ויש בה צורה ניסית. אם היא חטאה, כן, נפלה היא הצבא בטנה ונפלה היא ריחה, משהו, אדם שותה מים זה לא קורה לו. פה יש נס כזה. זה המצווה היחידה בתורה שהתורה נתנה לבדוק אותו בצורה ניסית, האם בן אדם חטא או לא חטא. עכשיו, אדם נמצא בית המקדש ורואה דבר כזה, אנחנו אומרים, איזה חיזוק, פלצות. אתה רואה כזה נס בבית המקדש? אין, אתה יותר עם עריות לא מתעסק. ככה היינו חושבים. ברוך אתה עדינו, אלוהים מלך, לא משנה כולי בית המקדש. אבל חזל אומרים לא ככה. הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. אז הוא ראה קידוש השם נורא. אבל באוזן שלו כבר נכנס שאישה התנהגה לא בצורה ראויה, ואם יש פה אישה, יש פה איש שהיה איתה. אתה כבר שמעת את זה, כבר התרגלת, כבר הרגש שלך הוקה. אתה ראית קידוש השם גדול, ראית נס, פלא. אבל אתה בתוך ה... כבר שמעת את זה, כבר בפעם הבאה שתשמע כזה מכיר, אתה כבר לא תיבהל כמו הפעם הראשונה. כבר עבר, כבר שמעת פעם אחת כזו דבר. אתה כבר לא... פעם ראשונה שומעים עוד. אבל זה כבר יקחה לך את הרגש. מיד יזיר עצמו מנהל, לך תהיה נזיר. תיזהר, תרחיק את עצמך מאוד, כי אתה כבר בקבוצת סיכון. אני בקבוצת סיכון, ראיתי ניסים כאלה, אתה בקבוצת סיכון. כבר שמעת דבר כזה. נו, באדם שבאמת חטא, מוסיף תומה על תומתו, זה מאוד קשה לצאת מזה. אמר רבונה, הנבעלת להרל קשה לפרוש. אמר רבונה, מוסיף רבונה ואומר, אמרה ואני, אנה הוליך את חרפתי. דינה אמרה לאחים, אתם לוקחים אותי מכאן, לאן אתם לוקחים אותי? אני... יש לי בושה להסתובב ברחוב. ככה לפחות היה לי בעל, לא מציאה גדולה, שכם בן חמור, אבל... אבל עכשיו מי ייקח אותי? מי ירצה אותי בכלל? אישה כמוני? עד שנשבע לה שמעון שהוא נוטלה. שמעון נשבע לה, אני התחתן איתך, אל תדאגי, יהיה לך בעל טוב. שמעון עשה אותה לאישה. זאת אומרת, מה היא אמרה? רב אונה שאומר, הנבעלת להרל קשה לפרוש, הוא אומר, בעצם בגרעין היה כאן, שזה פגע בה, היא נאנסה, הייתה כזו, דינה את הקודש קודשים, פגע בה. זו, הפגיעה הזו כבר פגעה בה באמת. היא לא אמרה, אני רוצה לשחוט עם גוי, לא, היא לא אמרה, היא אמרה, אבל אלא אני אלך, בדיבור, וכאן בעצם בחזל אפשר, כן, קשה לדבר על דינה,
אבל כשאנחנו נראה את עצמנו, אדם מתנהג בצורה לא תקינה, ואנחנו יודעים, כן, יודע הצדיק מרת נפשו, כל אחד יודע איפה הוא לא בסדר. ואנחנו מדברים עם עצמנו, ואנחנו מסבירים לעצמנו בקוף נון טעמים, למה אני לא יכול אחרת. ככה אני, ואיפה שנולדתי, ובאופי שלי, וסיפורים וסיפורים, אנחנו עוטפים את זה בהמון המון עטיפות. זה לא, בפנים, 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 זה הרי אני מוסיף תומה על תומתו. ההסברים זה כבר העטיפות. דיני לא אמרה, אני רוצה להישאר עם גוי, חס וחלילה. זה היה בשבילה עינוי להיות שם כל יום. היא אמרה, אנא הוליך את חרפתי, זה מה שהיא אמרה. אומר אבונה, אבל דע לך, הניבלת להראל קשה לפרוש, זה כבר פגע בה. אז היא כבר הייתה יכולה להגיד כזה משפט, אנא הוליך את חרפתי. זה מפחיד לחשוב על זה. מה אנחנו נגיד לזובי הקיר? ויבוא משה ואהרון אל פרו ויעשו כן כאשר ציווה השלם. וישלך אהרון את מתאו לפני פרו ולפני עבדה ויהי לתנין. ויקרא פרו לחכמים ולמחשפים ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלעתיהם כן. הם גם עשו. וישליחו איש מתאו ויהיו לתנינים ויבלע מתא אהרון את מתותם ויחזק לב פרו ולא שמע עליהם. אז הבאנו את הפסוקים האלה ודיברנו עליהם. אמרנו, פרו ידע שיש אלוקים, רם על כל גויים השם. כל הגויים יודעים שיש אלוקים. רק הם אומרים על השמיים כבודו, הוא לא מתערב פה, פה זה הפקר. פה זה ניתן לבני אדם. הוא לא מתערב. ומשה ואהרון אומרים לו, לא, הוא מתערב, הוא אומר, תשלח, תעשה. הוא אומר, פרו, אני לא מכיר דבר כזה, הוא שם, הוא לא פה, הוא לא מעניין אותו מה שקורה פה. פה זה שלנו, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. הוויכוח היה בכללי האמונה, פרו לא כפר בעיקר. פרעה הוא רק כפר בהשגחה פרטית. השגחה פרטית, זה חלק מהאמונה היהודית, זה ביהוד ג' עיקרים, השגחה פרטית. ואמרנו שהניסיון שמה שהיה עם המטה, שהחרטומים ידעו לעשות כשפים, להפוך מטה לנחש, הם ידעו. אבל זה היה אחיזת עיניים. זה לא באמת נחש, זה לא באמת תנין, זה לא חי, זה גולם. ואילו כשדבר שהוא נעשה על פי השם, אפשר להכניס נשמה בתוך דבר. וזה ויבלע מטה אהרון את מטותם. המטה, כן, תפקד כאילו הוא חי. וזה היה סימן מובהק, שזה לא כשפים, אלא זה יד השם. וכאן היה צריך להיגמר הסיפור, הניסיון של פרעה פה, בנקודה הזו היה צריך להיגמר. אתה שואל, אתה עומדה שיש אלוקים, אתה אומר, אין השגחה פרטית. אז הנה ראיה, יש השגחה פרטית, הנה הוא מגיע לפה, והוא מראה לך, אני רוצה שתעשה ככה וככה, והראיה, הוא הופך לך את המטה לתנין, לנחש, להכניס לרוח חיים. אתה רואה, זה לא הכשפים, זה משהו אחר. אבל פרו הקשה את ליבו. הניסיון היה קל, מה הבעיה? אתה רואה, יש השגחה פרטית, שלח אותם, ברור, בואו לא מדבר אליך. הוא התעקש, הוא יכביד את ליבו, ולא שמע עליהם פרו. ויחזק לב פרו, פרו יחזיק את ליבו. לא הקדוש ברוך הוא חיזק את ליבו, הוא חיזק את ליבו של עצמו, ולא שמע עליהם. זה דיברנו, הזכרנו. עכשיו תראו מדרש על זה. וישליחו איש מתאו, אמרו יוחני וממרה. יוחני וממרה זה היו שני, ככה, מובא שזה היו גדולי החרטומים של פרו. אמרו יוחני וממרה למשה. תבן אתה מכניס לאופריים. אתה בא להגיד לנו שיש אלוקים, שאתה לוקח מטה, זורק אותו, והוא נהיה לנחש, והוא נהיה זה. תגיד, אתה עושה צחוק. למטבן לא מביאים תבן. במטבן יש מלא תבן. אתה מגיע לעשות לנו הוכחה עם כשפים. כשפים פה זה אימפריה של כשפים. חזל כתוב שהם הביאו ילדים קטנים. אמרו להם, בוא תעשו את זה גם אתם. אמר לו, מה, אתה בא להוכיח לנו עם כשפים? אנחנו אלופים בכשפים. תביא משהו יותר מכשפים. זה מה שתביא. אמרו יוחני וממרה למשה, תבן אתה מכניס לאופריים, אם זה אתה בא אלינו. אמרו להם משה ואהרון, למטה ירקה, ירקה שקול. זה ביטוי בארמית, למקום שמבינים בירקות, תביא ירקות. איפה אדם שרוצה למכור יעלומים? הוא לא מוכר יעלומים בשוק. בשוק אנשים לא מבינים בזה. הוא הולך לבורסה, בבורסה של היעלומים, שם הוא מביא את הסחורה, שם הוא מציג את זה. זה המקום, הנכון. אומר להם משה, דווקא בגלל שאתם כל כך מומחים בכשפים, אז אתם יודעים להבין טוב טוב מה זה כישוף ומה זה יד השם. אתם המומחים.
בגלל שאתם מומחים, אני אעשה לכם משהו שאתם תדעו להבחין, זה לא קישוף. לכן דווקא לפה אני מביא את זה, זה לא קישוף, תראו, אתם המבינים. אם הייתם מגיע לאיזה מדינה אחרת, עושה קישוף כזה או קישוף כזה, אז הם אומרים, טוב, תראה, לנו יש מחשפים, ומשה הוא גם מחשף. אז הוא מחשף יותר מהמחשפים, זה עוד לא אומר שיש אלוקים בגלל זה. זה אומר שיש כישופים ויש מחשפים, וזה שני מחשפי על. אומר להם משה, אני לא הלכתי למקום כזה, אני הלכתי דווקא לפה. פה אתם יודעים בדיוק לאן כישוף יכול להגיע, מה המקסימום שלו, ומה זה כבר לא יכול להיות כישוף, אלא יד השם. לכן דווקא לפה באתי. אמרו להם, למטה ירקה ירקה שקול, ויבלה מטה אהרון את מטותם. הוא הראה להם, זה לא כישוף. ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם. כל ההוכחות תמכו בזה שדי, תקלוט, בן אדם. הוא חיזק את ליבו, הסוף יהיה שיבוא עליו 10 מכות, הוא עד הים, הוא ייכנס לים עם הצבא שלו, עם כל העם שלו, ייכנס לים ויתבע על המוות. אתה משוגע, אתה לוקח את כל מצרים לעבדון, מה עוד נדמה לך? ראינו שהרמב"ן אומר שאין בכל המופתים כמופת הזה שהמצרים נכנסו לתוך הים. אתם בוגרי 10 המכות, אתם רואים שאלוקים עושה ניסים לעם הזה. מה נראה לכם שהים הזה נבקע בשבילכם? מה אתם נכנסים לתוך הים? זה ייפול עליכם, אתם תטבעו. הרמב"ן אומר, אין בכל המופתים כמופת הזה. זה שיגעון להם, כותב הרמב"ן. הם שוגעים. איך אדם מגיע לשיגעון כזה? איך הוא מגיע? הרי אני מוסיף תומה על תומתו. בהתחלה זה קל מאוד, זה כמו חוט של הכביש, ככה ראינו. אחרי, בפעם הראשונה, כשאדם אומרים לו, בוא תעשה איזה דבר שהוא בחיים לא עשה. האדם מרגיש בתוך עצמו, לעשות, לא לעשות, הוא לא סגור על עצמו. זה צריך להתגבר, מאוד קל לו באותו רגע. כי הוא עוד לא שם. פעם שנייה, שלישית, רביעית, זה כבר מאוד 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 קשה. מאוד מאוד קשה, הוא נכנס לתוך זה, הרי אני מוסיף תומה על תומתו, נעשית לו כיתר, אומר חזל. זה נהיה קרוב מותר. ימשיך הלאה, זה נהיה חלק מעצמו, הוא כבר לא מבין איך אפשר אחרת, הוא לא מסוגל להיות אחרת. ואני אומר לכם, מבשרי איך זה, לא כזה חזלים, הכל פה חזלים, אבל כל אחד יכול להרגיש מעצמו, בחיים האישיים שלו, בדברים הקטנים או הגדולים של כל אחד, לבדוק לעצמו. זה ממש ככה, זה מנגנון שהוא מובהק עובד בכזו צורה. אתם זוכרים, אמרנו, בתחילה נדמה כאורח, אחרי זה נהיה כבעל הבית. בהתחלה, היצר הוא, אתה רוצה לעשות, בא לך, אולי, כדאי, תנסה, תטעם. אחר כך כבר היצר מנהל אותנו, הוא קונה בעל הבית שלנו. מאורח ומשודרג למעמד בעל הבית. בתחילה זה כמו חוט של הכביש, אחר כך זה נהיה כמו אבות הספינה, זה כמו חבל, קשה כבר, אני קשור. יש כל מיני ביטויים, אבל כל אחד יכול להתחבר לביטוי שקרוב לליבו. אבל זה המנגנון, ככה זה עובד. הרי אני מוסיף תומה על תומתו. אל תשקצו את נפשותיכם, במאכלות אסורות, ככה כתוב. בכל השרץ השורץ, ולא תתמאו בהם, ונתמתם בם, ככה כתוב בתורה. ולא תתמאו בהם, ונתמתם בם. ולא תתאמו בהם. מספיק, לא? מה זה ולא תתאמו בהם ונתמתם בהם? ולא תתאמו בהם. היה מספיק. יש כאן הדגשה ונתמתם בהם. תתאמו ונתמתם. עוד הדגשה. ונתמתם, איך כותבים ונתמתם? זה צריך להיות ונתמתם, תמה זה תת מם א'. ונתמתם, מה צריך להיות נון, תת, מם, א', תף, מם. בתורה לא כתוב ככה. ונתמתם, אחרי התת, אין א'. ונתמתם, תת, תף. ונתמתם בהם, חסרה האות א'. איפה נפלה פה האות א'? היה צריך להיות ונתמתם, ו', נון, תת, מם, א'. כתוב וו, נון, תת, מם, תף. אין חסרה א', איפה א'? ונתמתם בה, אומר המדרש, תנא דבר רבי ישמעאל, עבירה מטמטם את ליבו של אדם, שנאמר ולא תטמאו בהם ונתמתם בהם. אל תקרי ונתמתם, אלא ונתמתם. לשון טמטום,
בעברית יש כזה כללה, מטומטם. מטומטם בלשון הקודש זה לא מפגר, אלא אטום. ונתמתם בם. זה מאותם את ליבו של האדם. ולא תתאמו בהם, וזה התורה מדגישה. אתה אוכל דברים שאסור לאכול, תדע לך. זה מטמא אותך. ואחרי זה מה? ולא תתאמו בהם, ונתמתם בם. אתם נהיים אטומים. אחר כך אתה, אין לך הרגש בתפילה, אין לך הרגש למצוות, אין לך הרגש בלימוד, אין חשק, אין חשק. כבד, כבד, בטר כבד. אתה הפכת להיות חתיכת חזיר. זה לא המקצוע. חזיר לא המקצוע שלו להתפלל. אתה אכלת את זה, אכלת זה נהיה חלק ממך. וזה דבר שהוא... תמיד תזכרו, יש פה שני אלמנטים. יש כאן העבירה עצמה שהיא חתיכת טומאה, והיא מולידה רצון וחשק. הרצון והחשק הוא חזק, הוא חזק מאוד. מאוד קשה להתמודד עם זה. מאידך גיסא, אפשר לראות, כן, אולי לפני האידך גיסא, כן, עשה רגע הקדמונת. אמרנו, התהליך הזה, והאלוקים עשה את האדם ישר. מה זה אדם? אדם תמיד במובן הפשוט, זה האדם הראשון. אנחנו בני אדם, אבל יש אדם הראשון. והאלוקים עשה את האדם ישר. האדם, בי הידיעה. האדם הישר הזה, כבר הוא עשה עבירה. דיברנו על זה בשבוע שעבר, קשה להבין את העבירה. מה בדיוק העבירה החמורה עם העונש הנורא שהוא קיבל, שאנחנו כולנו סובלים מזה. אבל האדם הראשון לקח את האדם שאלוקים עשה אותו בדרך הישר, עשה חשבונות רבים וכולנו עכשיו בדרך לא דרך, כדי לחזור לדרך הישר. אבל משם זה התחיל, ומשם... מדחי אל דחי, מדחי אל דחי. כל האנושות כולה בקו, וכל אחד בעצמו פותח לעצמו דרכים חדשות, כל אחד עם השטויות שלו, אבל כולנו עסוקים כל הזמן בלטעות בדרכים, לטעות בדרכים. ואם אנחנו מרגישים בתחושה של החיים שלנו כל הזמן, אנחנו מרגישים שלחיות זה להילחם. לחיות זה להילחם. לקום בבוקר זה להילחם, לישון בלילה זה להילחם. בבוקר הוא אומר, אני קרוע, אני מסוגל לזוז. בלילה הוא אומר, אין לי כוח לישון. קשה מאוד. כל דבר קשה. הלך לישון כבר, אתה עייף, לא? אין לי כוח לישון. כוח לישון, צריך כוח בשביל לישון. אבל אדם הרגיל אומר, בצורה שמימה, אין לי כוח לישון. אין לי כוח. הוא צריך להכין אוכל, אין לו כוח להכין אוכל. לפעמים אין לו כוח לאכול גם. לפעמים אין לו כוח לברך, אין לו כוח להתפלל, אין לו כוח ללמוד, אין לו כוח לעבוד, אין לו כוח, כל דבר, הכל קשה. מחוץ תשקל חרב ומחדרים ממה, גם בחור, גם בתולה, גם מי שבע. כולם קשה להם. החיים זה חתיכת קושי אחד גדול. אנחנו מרגישים, אתה פשוט לא הולך בדרך הנכונה. האלוקים עשה את האדם ישר, נבראנו כיצורים בגן עדן, לא היינו אמורים להסתובב פה. אבל אנחנו חיים, וכל אדם מבשרי אחרי זה אלוק, קל לראות שהכל קשה. החיים זה כמו מלחמה אחת גדולה. תשאלו אנשים, סליחה, מה קורה? שלא יהיה יותר גרוע. ככה אנשים אומרים. אולי שלא יהיה פחות טוב. אנשים לא מרגישים שטוב, רק מפחדים שלא יהיה פחות טוב. אומר, שלא יהיה יותר גרוע. מתרגלים. מתרגלים. מצב ביטחוני קשה. לא יודע כמה מאות אלפי טילים מכוונים למדינה הקטנטונת שלנו. ברוך השם, אוטובוסים לא מתפוצצים. אנחנו מתרגלים כבר לכאוס, מתרגלים כבר לחיים קשים. ואנחנו, אבל מי שמתבונן על החיים האישיים, כל אחד בנה לעצמו. קשיים עם הילדים, קשיים עם האישה, קשיים עם ההורים, קשיים בשכונה, קשיים בבניין, קשיים עם הרכב, עם העבודה, עם הפרנסה, עם... הכל קשה. הכל קשה. הכל הכל קשה. זה תהליך שהתחיל מהאדם הראשון. אנחנו נמצאים בקצה של ההיסטוריה. אנחנו לקראת סוף האלף האחר. השישי, אנחנו ה' אלפים תשעים פי ג' 783, 5,000, אנחנו ממש לקראת סוף האלף השישי. זה 5,863 שנה של התברברויות אינסוף. תזכרו, אנחנו בגלות, זאת אומרת, אנחנו בברבור על ברבור. כבר התכנסנו לארץ ישראל, היה כבר בית מקדש ראשון, שני, וגם את זה איבדנו. אנחנו ב... אין סוף התברברויות. בואו נלך 2,000 שנה אחורה. ותראו חזלים. על אנשים שחיו פעם.
כולנו כן, פה בשיעור דיברנו כמה פעמים על הסיפור על רבי אלעזר בן דורדיה. רבי אלעזר בן דורדיה היה אדם חולה, ככה היו מגדירים אותו היום. היה מוגדר כאדם חולה. מה הוא היה חולה? היה חולה עריות, היה חולה זנות, היה חולה. אמרו עליו על רבי אלעזר בן דורדיה שלא הניח זונה אחת בכל העולם שלא בא עליה. כן, אז ברור שזה לשון שהיא מוגזמת, כן, לא יכול להיות דבר כזה. אבל הכוונה היא שהוא היה משוגע, היה אדם חולה, חולה. פעם אחת שמע שיש איזה אחת בסוף העולם, בקרחי הים, חוץ לארץ, זה לא כמו היום טיסה טיק-טק, אתה ב-70 שקל, 70 יורו, לא יודע כמה אתה, כבר טס לחול. לא, פעם זה היה מסובך. והייתה נוטלת, והייתה נוטלת כיס דינרים בשכרה, הייתה גם יקרנית האישה הזאת. נטל כיס דינרים והלך ועבר עליה שבעה נערות. שבעה נערות הכוונה היא, כן, תמיד שרוצים בחזל להגדיר דבר שלם, העולם הזה זה עולם של שבע. שבוע, שבעה ימים נברא עולם, כל זה שביעיות, כל השביעים. הכוונה היא, את כל העולם הוא עבר בשביל האישה הזאת, אדם חולה. ואז היא אמרה לו, כן, היא אמרה לו משפט, היא אמרה לו, אתה סיפור אבוד. היא אומרת לו, אני מכירה, אני מבינה באנשים, זה המקצוע שלי. היא אומרת לו, אתה דבר כזה חולה, אתה אבוד. אתה כבר להיות אדם נורמלי כבר לא יכול, לחזור בתשובה, לא שייך. אתה מקרה אבוד, גויה. היא ראתה אותו, אמרה לו, אתה מקרה אבוד. אתה שרות לגמרי, דפוק, דפיקת שעסי, אין מה לעשות. כך אלעזר בן דורדיה, ככה אמרה לו, אין מקבלים אותו בתשובה. הלך וישב בין שני ערים וגבעות, אמר, ערים וגבעות בקשו עליי רחמים. הוא הרגיש אבוד, הוא הרגיש שהיא צודקת. הלך התיישב בין ערים וגבעות ואמר, ערים וגבעות בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, שמיים וארץ בקשו עליי רחמים. אמרו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, חמה ולבנה בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, כוכבים ומזלות בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. הניח ראשו בין ברכיו וגאה בבכייה עד שיצתה נשמתו. בכה, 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 בכה עד שמת. יצתה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. ועל זה בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה חיים שלמים כדי לקנות עולם, להיות בן עולם הבא. והאיש הזה משוקץ, בשעה אחת קנה את עולמו, מזומן לחיי העולם הבא. רבי בכה. אחר כך אמר רבי, לא דיין לרשעים שמקבלים אותם בתשובה, לא מספיק שבכלל מקבלים אותם. חוזר בתשובה, יואלה יופי. מקבלים אותו, לא מספיק, אלא שעוד נקראים רבי. הבן אדם נהיה רבי אלעזר בן דורדיה. איך נהיה רבי? רבי? איזה רבי? איזה תורה הוא יודע? מה רבי? רבי אלעזר בן דורדיה? נהיה רבי. פילי פלאות. אמר לי פעם אחד מרבותיי, מסכן, בן אדם חולה, באמת חולה, אבל הצליח לחזור בתשובה. הצליח לצאת מזה. אמרו לו מקרה אבוד, והוא הצליח לחזור בתשובה. מסכן, אז למה מת? היום משאירים אותו חי. עד שהוא כבר חזר בתשובה שיחיה. למה למות? הניח ראשו בפרקה ובבחייה עד שיצא נשמתו. למה למות? שיחיה. התשובה היא שהיא צדקה אותה אישה. הוא לא יכול להשתנות. הוא היה כולו מלא חרטות והוא רצה לחזור בתשובה. הוא לא יכול אבל לחיות בתשובה. לחיות בתשובה הוא כבר לא יכול, הוא שרוט לגמרי, הוא הרוס, הוא הרס את עצמו לגמרי. הוא יכול למות בתשובה, להגיע ל... אתם מבינים לאיזה דרגה בן אדם יכול להגיע? זה לא אנחנו. אבל זה עוצמה, עוצמה של עד אין אדם יכול להגיע. אבל מצד שני אנחנו נשאל את עצמנו, רגע, אז אם זה הדרגה שלו, שהוא לא יכול לחיות בתשובה, הוא יכול רק למות בתשובה. זה האפשרות היחידה שלו לחזור בתשובה. זה למות בתשובה. הוא לא יכול לחיות ככה. אנחנו נשאל, אז איך הוא בכלל הצליח לחזור בתשובה? איך אפשר לחזור בתשובה בכזה מצב? הוא בעל חזור. טוב, לא לחיות בתשובה, אבל לחזור בתשובה, איך הוא יכול? רואים מכאן שלפני 2000 שנה, לפני 2000 שנה, כשהעולם עוד לא הספיק להתברבר למקומות שאנחנו ברברנו אותו, ואבותינו ואבות אבות אבות אבותינו, הלאה והלאה והלאה. גם אדם בכזה מצב על חזור, יכל עוד לחזור.
לנו היום על הרגלים קטנים, על שטויות, לא, לא דברים משמעותיים. קשה לנו. קשה לנו לא למות בתשובה ולא לחזור בתשובה. קשה לנו. שמה אדם שהיה מקרה אבוד, הוא עד כדי כך אבוד שהוא לא יכול לחיות ככה. יכול רק למות ככה. לחזור בתשובה ולמות. אבל הלחזור יכל. הלב לא היה אטום. המרחק עוד שהעולם עבר מהדרך הישר לסטיות, עוד היה עוד אפשר לחזור. הרי אני מוסיף לך תומה על תומתך, זה אומר שהלב מקבל שכבות של עתימה, שכבות של עתימה, שכבות של עתימה. ואז גם אם אדם בידעת היום הוא מבין, הוא שומע, הוא לומד, הוא רוצה, הכל כבר יש, הכל יש. לא, זה לא, והשבות האלה ובך, זה לא נכנס אל הלב, כי יש עתימה, העסק חסום, אטום, מחיצה של ברזל. בזמנם עוד המחיצה של הברזל לא הייתה אטומה כל כך, למרות שאדם הגיע לכאלה דרגות. הוא יכל לעשות תשובה. והם רואים את זה עוד. המדרש מספר על יוסף משיטה. כן, זה מדרש על, כשעשיו נכנס ליצחק, כתוב, הירח את ריח בגדיו. הוא חזר, אל תקריא בגדיו אלא בוגדיו. הוא ראה את הפושעים של עם ישראל. לא כשעשיו, כשיעקב נכנס. כשיעקב נכנס, וירח את ריח בגדיו. ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. הוא ראה גן עדן אצל יעקב. הוא חזל, הוא לא ראה את הצדיקים של יעקב, הוא ראה את הרשעים של יעקב. והוא ראה איך שהם בגן עדן. מה הוא ראה? הוא ראה את יוסף משיטה. בשעה שביקשו סונים להיכנס להר הבית, הרומאים כבשו את ירושלים. הם רצו לרוקן אותו, את כל האוצרות, לקחת. אבל הם פחדו. הם ידעו, הרומאים הרי שלטו בארץ, איזה 200 שנה לפני החורבן. הם ידעו שכל שנה היו מחליפים כהן גדול, היה נכנס לפני ולפני, הם היו מוצאים אותו עם שלשלת, היה מת. לא היה מספיק צדיק. הם אמרו, מי ייכנס לכזה מקום? אנחנו ניכנס, הרומאים נמות, הם פחדו להיכנס. אז מה הם עשו? אז בזמנם עוד לא היה בגץ, אז היה מותר לעשות את זה. הם עשו נועל שכן. מה זה נועל שכן? כן, אצל המחבלים, יש בית, פוחדים, אולי הם מולכד, אולי זה... יש שם בפנים, מתבצרים אנשים. אז פעם היו לוקחים איזה שכן ערבי, אמרו לו, אתה תיכנס לבפנים, אתה פותח את הדלת, תיכנס, ואז רואים אם זה מולכד או לא מולכד. ואם זה ממולכד, אז הוא מת איתם ביחד. ואם לא, אז יודעים שלא, אפשר לברוץ. בגץ אמר, זה אסור לעשות את זה. זה לא אנושי, נועל שכן. אבל הם עשו נועל שכן. אמרו, ניקח אחד מהיהודים שייכנס, ונראה אם אפשר להוציא משם משהו או אי אפשר. אמרו, ייכנס מהם ובהם תחילה. אז הם תפסו, אמרו, מי, איזה יהודי יסכים להיכנס לשם? אף אחד לא יסכים. אז הם חיפשו את הפושע של ירושלים. מנסו אותו, יוסף משיטה. אמרו לו, אני מתרגם מהארמית, אמרו לו, תיכנס. ומה שאתה מוציא שלך, הדבר, מה שאתה רוצה, אתה יכול להיכנס, תבחר לך מה שאתה רוצה, מה שתיקח, זכית. טוב, הוא היה עבריין, נכנס, והוציא מנורה של זהב. יצא עם המנורה של בית המקדש. לקח את זה לעצמו, הוא ינסר את זה, ימכור את הזהב. אתם מבינים איזה עבריין, פושע. מנורה, את המנורה הוא לוקח. לא אכפת לו מכלום. כשראו אותו יוצא מהמנורה, אמרו לו, אין דרכו של אדיוט להשתמש בזומות שמה, זה הבחרת, כלי, זה לא... זה צריך להביא את זה לקיסר, לרומא, זה לא... אפשר טיטוס רואים את המנורה. זה לא בשביל אדם כמוך. תבחר משהו אחר. תאמרו, תיכנס עוד הפעם, תיקח משהו אחר, אבל הפעם רציני, מה שתיקח שלך. אבל את המנורה, זה... על זה לא דיברנו. זה תשאיר. ולא קיבל עליו. הוא לא הסכים, יוסף משיטה לא הסכים להיכנס פעם שנייה. אמר רבי פנחס, נתנו לו מכס ג' שנים ולא קיבל עליו. אמרו לו, תשמע, תיכנס, תיקח מה שאתה רוצה, חוץ מזה תקבל גם מכס של 3 שנים, להיות כל הניסים של ארץ ישראל, אתה, הכל שלך. לא הסכים. אמר, לא דאי שהכעסתי לאלוקיי פעם אחת אלא שהכעיסנו פעם שנייה? בכניסה הזו שלו, הפעם הראשונה שהוא נכנס, התעורר בו משהו של תשובה. הכעסתי את בורי. אמר, אני לא לחסתי פעם שנייה. מה עשו לו? נתנו אותו בחמור של חרשים. חמור של חרשים זה בעצם שולחן של נגרים, שעליו חותכים את העצים, תופסים את העץ ואז מנסרים אותו. והיו מנסרים בו, והיו חותכים אותו, ניסרו אותו. והיה מצווח ואומר, וואי, אוי, אוי, שהכעסתי לבוראי.
ככה היו מורידים לו עבר עבר. אמרו לו, אתה עכשיו תיכנס, עכשיו תיכנס. אמר, לא, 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 עד שמת. מדובר פה על עבריין. עבריין שבעבריינים. בחרו אותו כי הוא היה עבריין. והוא נכנס בעבריינות ועשה דבר עברייני. ואחרי זה הוא מוסר את הנפש על קדושת השם? זה לא קצת מוזר? אבל אתם רואים, היו זמנים שבני אדם, גם עבריינים, איך תפקדו. זה היה משהו אחר. זה לא מה שאנחנו מכירים. אנחנו לא יודעים להכעיס את הבורא ברמות שהם ידעו להכעיס, אבל אנחנו גם לא יודעים לחזור אליו כמו שהם ידעו לחזור. זה העולם אחר. עולם אחר. ויקום איש צרורות, גם כן הזכרנו את זה הרבה פעמים. הוא היה בן אחותו של רבי יוסי בן יועזר. רבי יוסי בן יועזר הוא היה, זה לא דור החורבן, זה היוונים. זה שייך לאזור של חנוכה. באזור של היוונים, 200 שנה לפני החורבן. הוא היה רוכב על הסוס בשבת. והוא ראה את יוסי בן יועזר שסוחב את העמוד התלייה שלו. היו צולבים אותם, ככה הם היו מוצאים להורג בצליבה. הוא ראה אותו, והם היו העינוי שלהם שהנידון לאתר הצליבה סוחב את הצלב עליו, ואחר כך היו צולבים אותו על זה. והיה בן אחותו של רבי יוסי בן יועזר, איש צרידה, היה רוכב על הסוס בשבת, אני מתרגם מארמית. והוא ראה אותו, הולך את הדוד שלו, התנא הקדוש, הולך להריגה. אמר לי, תראה את הסוס שאדוני הרכיב אותי עליו, ותראה על איזה סוס האדון שלך הרכיב אותך עליו. אמר האחיין, באיזה חוצפה, אומר לדוד שלו, התנא הקדוש, אומר לו, תראה, אני רוכב על סוס, אני מלך. אני השלמתי עם היוונים, אני עשיתי אותם כמו אלוהים שלי, ותראה על מה הם פינקו אותי. אתה שמת את אלוקים לאלוקים שלך, ותראה על מה הוא הרכיב אותך, על צלב של לצלוב אותך. אמר לו יוסי בן יועזר, אם כך למכעיסיו, אמר לו, תראה, אתה מכעיס את בורא עולם. ותראה איזה פינוקים אתה מקבל. אם כך למכעיסיו, קל וחומר לא עושה רצונו. אז אני, שאני צדיק, תאר לך איזה שכר מחכה לי. אמר לו יוסי בן יועזר, אמר לו, האחיין, דוד שלי היקר, יש עוד מישהו בעולם שעשה רצון הקדוש ברוך הוא יותר ממך? ותראה על מה הוא שם אותך. אמר לו יוסי בן יועזר, ואם כך הוא עושה למי שעושה את רצונו. אבל יש תמיד איזה עבירה, איזה משהו, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אם ככה הוא עושה לצדיקים, מנקה אותם על, מזכה אותם על כל דבר, מזכך. תתאר לך לעבריינים המחכה להם. אומרים חז"ל, נכנסו בו הדברים כערס של אחנאי. זה תפס את האחיין. הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. מה עשה? הביא קורה נעצה בארץ. שם עמוד, שפיץ. וקשר בנימה, בערך העצים, וקיפן גדר של אבנים, ועשה מדורה לפניה, ונעץ את החרב באמצע, והצית את האור תחת העצים, מתחת האבנים. שם קורה, על זה הוא נטלה. מתחת לזה הוא שם חרב. ליד זה הוא שם גדר של אבנים, ערימה של אבנים, קיר, והוא עשה מדורה, ואז הוא תלה את עצמו, ואז האש שרפה את העמוד, את החבל, החבל נקרע, אז הוא גם נחנק, הוא נפל על החרב, אז הוא נדקר, ואז הוא נשרף, ואז הוא הפיל את הקיר של האבנים, והקיר האבנים נפלו. בקיצור, קיים בעצמו ארבע מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. ונתלה בקורה ונחנק, קדמתו האש נפסקה הנימה, החבל. נפל האש, קדמתו חרב, אז נפל על החרב, נפל עליו הגדר ונשרף. נתנמנם יוסי בן יועזר איש צרדה וראה מיטתו פורחת באוויר. אמר בשעה קלה הקדימני זה לגן עדן. האחיין שלו עבריין. בשעה קלה הקדימני לגן עדן. ועוד לא תלו אותו. בואו נמדובר פה על מתייבן עבריין. חוצפן. שככה מדבר לדוד של אותן הקדוש. בשעה שהולכים לתלות אותו הוא עוד מתעלל בו. תחצף אליו. תראה, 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 תראה לאן לוקחים אותך. בושה, זה אדם בלי גבולות. הוא קדם את יוסי בן יועזר לגן עדן, הקדים אותו. איך קורה הקיצון הזה ממצב למצב? נכנס בו הדבר כערס של אחנאי. נכנס לו ללב. בדורות קדמוניים, עם כל העבירות שהם עשו, זה עוד לא היה אטום כמו שהאטום היום. אנחנו קהים. אנחנו קהים, קשה לנו. קשה, קשה, קשה. אומר,
אומר רשי על פסוק בתורה, כולם מכירים את הפסוק הזה. ואתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לסגולה מכל העמים כי לי כל הארץ. ואתה אם שמוע תשמעו. מה זה שמוע תשמעו? אם תשמעו. מה זה אם שמוע תשמעו? מה זה הכפלות לשון? זה הפריע לרשי. זה חזל. אומר רשי, אם אתה תקבלו עליכם, יערב לכם. מכאן ואילך שכל ההתחלות קשות. אומר רשי, תקשיבו טוב. אדם רוצה כבר ללכת בדרך הישר. אבל קשה לו. אומרת לו התורה, אם שמוע, תשמעו. אם אתה תעשה את הפעולה של השמיעה, תכניס עצמך, קשה לך, תתאמץ אבל. תשמעו. מכאן והלאה כבר אתה תשמע אוטומטית. זאת אומרת, פעם ראשונה יהיה לך קשה, כל ההתחלות קשות. אבל מכאן ואילך, זה כבר קל לך. יהיה לך ערב הדבר. כל מישהו שומר שבת, כל מישהו שומר שבת, יודע את זה, יודע את זה. מישהו רגיל לשמור שבת, רגיל. בשבת אין לנו מצב שאנחנו עומדים, כן, מול האור, אמרתי לכם את זה, או מול חדר חשוך ואומרים, וואלה, בא לי להדליק את האור. אני אדליק? לא, אני אתגבר. לא, מאוד בא לי, לא אני אתגבר. אין לנו את המשחק הזה, אין לנו. לא מדליקים אור, אני בכלל לא רואה את זה. לא חושב על זה אפילו. מישהו רואה את הרכב שלו בשבת, אומר, וואלה, בא לי לנסוע. בוא, יאללה, בוא נ... לא, שבת, לא ניסע, לא ניסע. אין לנו, אדם שהוא שומר שבת, לא מרגיש את זה. מי שלא רגיל לשמור שבת, אתה אומר לו, אתה לא מדליק אור. אין, שבת הזו בלי אורות, זה קשה לו, כל השבת הוא במלחמה. אפשר לחשוב, לא מדליק אור, מה? אתה לא מדליק אור. לא, זה קשה לו. קשה לו. אנשים שמעשנים, נראה להם שאי אפשר לחיות בלי סיגריות. אנשים שהם שומרי שבת מעשנים, מגיע שבת, עובר שבת, אבל לא מעשן. מה, לא בא לך? לא יודע, לא בא לי. אם שמוע, תשמעו. הפעם הראשונה זה קשה, תפעיל את עצמך. אבל אתה נכנס לתוך זה, אתה תצליח. הבא לתאר זה הצד השני של אם לליצים הוא יליץ ולענבים, ייתן חן. אם לליצים, אדם שרוצה להרשיע, יליץ. אז יהיה לו קשה. אבל לענבים, אדם שהוא כן, ייתן חן. יהיה לך קל. חן זה בחינם. אתה תעשה משהו פעם אחת, תעשה כמו שצריך לעשות. יהיה לך קל מכאן ואילך. אם שמוע, תשמעו, יהיה לכם ערב הדבר. יהיה לך נעים בזה, אתה תחיה וטוב לך. אתה לא תתאמץ כל הזמן. אותו מנגנון אבל הפוך. הבא לטהר, מסייעין בידו. אתה רוצה לעשות מצווה, יסייעו לך. אתה כבר עושה את זה באוטומט. מי שרגיל להתפלל 3 תפילות ביום, אין לו ניסיון להתפלל. יש לו אולי ניסיון לכוון בתפילה, להתרגש בתפילה, זה אולי כן. אבל אם הוא יתרגש, ואם גם, הוא יתרגל גם לעמול בתפילה, גם זה נהיה לו קל. כל דבר שנתמיד ידמה לנו, מה עוד זה קשה, זה קשה. תעשה פעם, פעמיים, שלוש, זה נהיה חלק ממך. גם כי יזקין חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו. וכל אחד יכול לראות את זה על עצמו, בהרגלים הרעים שלנו, ובהרגלים הטובים שלנו. בדברים הטובים, אתה עושה פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, אתה מתמיד בזה, בהתחלה קשה, מכאן ואילך, אומר חרשי, מבטיח לך. אם אתה תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ואילך. אתה אומר, איך זה יערב עליי? הרי ההתחלות קשות, אחר כך זה נהיה קל. מוסיפים לו טהרה על טהרתו, מקדשים אותו, מקדשים אותו. בתורה קראתי לכם מקודם, כן? אל תתאמו בהם ונתמתם בהם. מה ההמשך של הפסוק הזה? יש עוד פסוק, בא אחריו. אל תשקצו את נפשותיכם בכל אשר יצא שורץ, ולא תתאמו בהם ונתמתם בהם. אם אתה אוכל את זה, אז אתה תתאמע, ואתה נהיה מטומטם, אתה נהיה אטום גם אחר כך. יהיה לך קשה מאוד לצאת מזה. כי אני השם אלוקיכם, ממשיכה התורה. והתקדישתם, והייתם קדושים, כי קדוש אני. מה זה והתקדישתם? והייתם קדושים. נו, אם התקדשנו, נהיינו קדושים. מה זה הכפילות עוד הפעם? אומר רש"י, כי אני השם אלוקיכם, כשם שאני קדוש, שאני השם אלוקיכם, כך והתקדישתם. קדשו את עצמכם למטה, והייתם קדושים, לפי שאני אקדש אתכם למעלה ולעולם הבא. אתה תיתן משלך, זה לך קשה. תיתן, אבל מוסיף קדושה על קדושתו. אתה נהיה אדם קדוש, אתה נהיה אדם קדוש.
ואז אתם תראו, לפעמים יש צדיקי עולם, שזה נראה כאילו אין להם יצר הרע. מה, אין להם יצר הרע? בטוח היה להם, הרי לא נולדו ככה. הם נהיו כאלה. וזה אותו מנגנון בדיוק שעובד לצד הזה, הוא עובד לצד הזה, וזו המתנה הגדולה שכתובה פה. אנחנו עכשיו, זה שיעור שלישי כבר שאנחנו מדברים על הנושא הזה. שני השיעורים הראשונים בנינו יותר את הצד ה... איך אומרים? את הסור מרע. פחות דיברנו על העשה טוב. עכשיו אנחנו עוברים לצד של העשה טוב. כן? שיר השירים. ספרדים בקיאים בשיר השירים. קוראים את זה. חבל רק שלא מקשיבים מה כתוב שם. אבל זה כדאי גם פעם אחת לראות מה כתוב שם, לא רק לזמזם את זה. מושכני אחריך נרוצה. זה בהתחלה. הביאני המלך עד הרב, נגילה ונשמחה בך. נזכיר הדודך מיין, מישרים האבוך. מה זה המשפט הזה? כנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, מושכני אחריך. אני לא יכולה לבד. אני צריכה עזרה. צריכה עזרה. אבל אם אתה הולך עם המושכני אחריך, השלב הבא יהיה נרוצה. אחר כך אתה כבר רץ בזה לבד. ממצב שאני צריכה עזרה, מושכני אחריך, אני לא יכולה לזוז, אני לא יכולה לזוז. אבל אתה נכנס לתוך זה, השלב הבא יהיה נרוצה. הביאני המלך חדריו, המלך מושך אותי, נגילה ונשמחה בך. זה מגיע למצב שנגילה ונשמחה בך, מישרים האבוך. אחר כך כן, כל מי שנכנס לעולם של עשייה, לעולם של מצוות, יש לו את זה באופן כללי. תקחו מצווה אחת, שאדם קונה אותה בעמל, זה קשה לו, אבל פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית.